עד כאן, מבט לחדשות. לא, שלא כנראה, חיים. ערב טוב. כנראה שלא, עוד קצת. זה לא שממש השתלטנו על השידור. קצת, בקלות. יש עוד הרבה הפתעות ואירועים הערב. אז קודם כל, זה הופעת בכורה של ינון מגל בערוץ אחד, אז ברוך הבא. ערב טוב, ומרב מילר, מי בהצלחה. שעדיין לא מזהה לגמרי. אנחנו אבל נהיה כאן רק מיום ראשון. חיים, הערב הזה הוא כולו שלך. גם מאיתנו הרבה מאוד ברכות, ויש לנו הרבה מאוד הפתעות הערב בשבילך שהכינו כאן כל הצוות הגדול שמחכה לך. כאן למשל, אם אתה יכול לראות אותנו ככה בזווית של התמונה, זה חלק מהאולפן הקטן שיחכה לכולנו ביום ראשון, אבל זה ממש טעימה קטנה. ממש ככה על קצה המזלג. כן, וגם נמצאים איתנו הערב למשל מיקי חיימוביץ'. מיקי, את מתחתנו עכשיו, למטה, מה העניינים? מצוין, מה שלומך ינון? אני בסדר גמור, כבר מתגעגע, והנה חיים שומע אותך, שאני בטוח שיש לך מה להגיד לו. בטח שיש לי מה להגיד לו. שלום חיים, מה שלומך? בסדר, את לא מתחתנו, תרגי. טוב, אתה יודע שבשעה הזו אני בדרך כלל ממהרת הביתה כדי להספיק להגיד לילה טוב לילדים, אבל היה לי חשוב להישאר עוד קצת, בשביל ההזדמנות הזאת להיפרד ממך במהדורה האחרונה שלך כמגיש מבט, ואפילו יעקב אילון מניו יורק גם רוצה למסור לך משהו, בואו נראה. לחיים יביל, אני רוצה להגיד כמה מילים מכאן, מניו יורק. חיים, אני נמצא על הגג של CBS, אתה ודאי יודע במה המדובר, כאן נולדו חדשות הטלוויזיה. אז אתה מבחינתנו בליגה של אד מורו ווולטר קרונקייט שגדלו כאן, כי כמוך אין. אתה היית שם כשאנחנו היינו ילדים, ואחריך באנו רק כולנו, אנשי הטלוויזיה בישראל. אז מכאן מניו יורק אני רוצה להגיד לך, חיים, שוב, בהצלחה בהמשך, נתגעגע לראות אותך, ולהתראות. להתראות. זה יעקב. ויעקב ואני, אתה יודע, חיים, לא ילדים, אבל אנחנו זוכרים אותך מאז שהיינו ילדים, אז זה קצת צובט בלב, אבל אני יודעת שאולי אתה פורש מהגשת חדשות, אבל אתה עוד תעבוד הרבה וקשה במה שאתה באמת אוהב. אז רק תבטיח לי, כי אני יודעת שזה יקרה, שתתפרץ גם למהדורה שלי כשאני אפרוש. בסדר? אנחנו עדים. מבטיח, 100%. תודה, ואני מאוד מעריך את זה שבאתם וברכתם אותי. באמת תודה רבה לכם. רגע, חיים, עוד לא נגמר. דני קושמרו, ערוץ 2, כן, זה אני יושב רגע בשקט. היסטורי, איזה איחוד משהו. מדיה. אני לא גמרתי, שום דבר. חיים, גם מאיתנו כאן. קודם כל, אני מתרשם מקור הרוח שאתה שומר עליו, כרגיל. אני רוצה, ברשותך, לפתוח במשהו אישי, כמי שנולד בחודש שבו החלו שידורי הטלוויזיה הישראלית. זה רגע מרגש גם מבחינתי לומר תודה פומבית לאדם גדול כמוך, ואני לא מתבייש לומר, מי שלמדנו ממנו, כל מי שמגיש חדשות איפשהו בישראל, מצפייה באין ספור שידורים, בימים של 100% רייטינג, כי היום אנחנו בחדשות יכולים להרים גבה פעמיים, וזה לא יזיז לשום ראש ממשלה. מכולנו בחדשות ערוץ 2, כולל מיונית לוי, שנפלה למשכב, אז אין לנו תמונות שלה. אנחנו מאחלים לך בריאות והצלחה בפרויקטים הבאים שעוד יבואו, ומאחלים לעצמנו קריירה שתתקרב רק לזו שלך, ובהצלחה גם לחברים שם בפינה. בהצלחה גם למחליפים, החדשים. תודה רבה, תודה רבה. עוד תשמע עליהם. כמובן. חיים, אמרו לנו שאתה מאוד מתרגש הערב, אז אנחנו ממשיכים הלאה, מעבירים את השידור. אנחנו ממשיכים. הילרי קלינטון אמרה שלא בוכים היום, אז אנחנו לא נבכה, אבל כבר מתגעגעים, ואנחנו עוד מעט מצטרפים אליך לערב המיוחד הזה. תודה רבה לכולם על כל מה שאמרתם עליי. הגזמתם אנושות כדרככם בחדשות. אבל תודה רבה לכם. ערב טוב, סיימנו. חיים, זאת רק ההתחלה. אהלן יגאל. שלום חיים, מה שלומך? שלומי מתחיל להרגיש את צרצורי הבטן. מתרגש? מתחיל להתרגש, כן. קודם לא, רק עכשיו? כן, הצלחתי לדכא, להדחיק את זה. חיים. business as usual. אבל עכשיו זה כנראה יוצא. 40 שנה, חיים. הגשת פעם מבט לפני קהל חי? וואו, מה קורה פה? הם כולם פה, בוא. מה קורה פה? עכשיו זה רק מתחיל. צריך להשתחרר פה למטה. מהאוזנייה. כן. לא, באמת, הגשת פעם מבט לפני קהל חי, כאילו באולפן שישב יחד איתך? אין דבר שתיגע בו שלא עשיתי. גם את זה? גם מבט לפני קהל חי? בשדרות הגשתי. בשדרות? וואו, את מי אני רואה פה? פשוט קשה להאמין. סוכניק, שטר, אלוני. אתה רואה פה את המשפחה שלך, אתה רואה פה את החברים שלך, אתה רואה פה את כל מקימי הטלוויזיה הישראלית. איזה יופי. איזה יופי. את ראשוני השידור, זה פגישת מחזור בעצם. רגע, אני לא מאמין שזה קורה לי, אני לא מאמין.
זה פשוט דבר שלא יאומן. בוא, חיים. וואו. איזה יופי. פה. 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 אהוד. שרון. חגי. יונתן. יוספה. לימור. כל המשפחה, זה מאוד מחמם את הלב. אני כל רגע אגלה פה מישהו חדש, אשתו של יאיר שטרן, המתוקה. ואני אפסיק אותך ולא אכפת לי מכלום. וואו, תנו לסגור את ה... כן. חיים, לכל אחד גם יש מה לספר, אבל לא רק להם. להרבה אנשים שפגשנו בתקופה האחרונה, הם כולם ידברו כאן במהלך הערב הזה. הערב הזה הוא שלך, וזה גם פגישת מחזור שלנו עם החבר'ה שלנו, מאנשי מבט הראשון ועד ינון ומירב שהצטרפו אלינו עוד מעט. אני רואה כאן גביש, אני אדבר בזהירות. וגם שקלר. היושב ראש, עם המקל, זהו, צריך לדבר בזהירות. אנחנו יוצאים לדרך. ערב טוב. ממשלת אלג'יריה התכנסה היום כדי לדון בגורל המטוס החטוף. אנחנו נלווה אתכם בלילה הדרמטי הזה במבצע בחירות 84. גבירותיי ורבותיי, על פי תחזית הטלוויזיה, מהפך. פרס ישראל בתחום התקשורת מוענק למר חיים יבין. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שתישאר צעיר לנצח. עכשיו אני מתרגש. עכשיו כולנו מתרגשים, חיים. ראית את האות של... איזה לוויה יפה. למה? זה רק ההתחלה, חיים. אוקיי. זה ההומור של חיים, בגלל זה אנחנו מתים עליו ובגלל זה כולנו כאן הערב. ראית את האות של כך היה, צוות המשדר שלנו, משדר ההיסטוריה והנוסטלגיה שלנו, הלך, אסף כמה קטעים שאפילו אתה לא זוכר שאתה מופיע בהם, אבל ראשון, ברכה. ברכה מראש הממשלה אהוד אולמרט, והוא חושף פרט שאני לא חושב שהרבה אנשים ידעו, חיים. היית שחקן כדורגל די כושל. הוא משמיץ אותי בצורה כזאת? הוא שוב משמיץ אותך. תראה, אני הייתי שחקן כדורגל אינטליגנטי. זאת אומרת, אחד שזז מעט במגרש. הפועל ירושלים? כי הוא יודע לאן הכדור ייפול. הפועל ירושלים? הפועל ירושלים, בליגה הראשונה. אתה עדיין תומך בהם? אתה עדיין אני אוהד שלהם? כן, הם ירדו ליגה. כן, ראש הממשלה מאוד לא אוהב את זה. הוא לא אוהב את זה. הוא גם לא אוהב דברים אחרים. הוא לא אוהב דברים בוא נראה. אני רוצה לומר לו שהוא היה מגן שמאלי בינוני מאוד בהפועל ירושלים. ואני לא יכול לסלוח לו את העובדה שהוא נשאר מבחינת האוריינטציה הכדורגלנית שלו כל הזמן בכיוון הלא נכון. עכשיו אנחנו אומרים ערב טוב לראש מטה הבחירות של הליכוד, אהוד אולמרט, באולפנינו בתל אביב. ערב טוב, חיים. טוב, אני בוודאי זוכר התכתשות אחת שלנו. אני שנאתי להתכתש עם כתבי טלוויזיה, אבל פעם אחת בכל זאת זה היה ביום למחרת הבחירות, זה היה ב-29 לינואר 2003. מה אולמרט, זה נראה כאילו שיש לכם צרות של עשירים, 37 מנדטים, אבל מה עושים עם זה בלי מפלגת העבודה? בעצם השאלה היא מדוע לא להקים עכשיו ממשלת ימין לאומית? הנה יש לליכוד הזדמנות פז. למה לא ממשלה לאומית? ואני ישבתי באולפן בתל אביב, הוא ישב באולפן בירושלים, והוא היה מאוד אגרסיבי אליי. מספר הקסם שאני דיברתי עליו הוא 36 כמינימום. אתה יודע מה חלום חיי, סליחה שאני רוצה כאן, אתה יודע מה חלום חיי, אהוד אולמרט? שכשאני שואל פעם אחת שזה יקרה, שאני אשאל שאלה, פוליטיקאי כלשהו, לאו דווקא, זה לא שאלה אישית אליך, שאני אשאל שאלה ואני אקבל תשובה על השאלה. חיים, אני אגיד לך משהו. שאלתי, למה לא... תראה, שאלתי אותך שאלה פשוטה. למה לא ממשלה לאומית? חיים,
תאמין לי שמול השנינות החדה כל כך שלך, אדם אינטליגנטי עם אינטליגנציה ממוצעת לא מסוגל לתת תשובה שנונה כמו השאלה. אז אני אוותר על היכולת להתמודד איתך בשנינות. ובכן, ואני אמשיך להשיב על השאלה כפי שאני חושב שאני צריך להשיב עליה. ובכל זאת. ואם אתה רוצה לעקוץ אותי, אז אני אניח לך. זה בסדר, זה לגיטימי. שאלתי אותך שאלה. אני מתאר לעצמי שאתה כבר מאתמול לא כל כך שמח. אני דווקא כן. והיו בינינו חילופי דברים מאוד קשים, ואז אמרתי לו משהו כמו, אני מבין שאתה מאוד לא מאושר מהעובדה שהליכוד ניצח, אבל תרשום לפניך שניצחנו. אתה ממש מדבר לעניין עכשיו. סליחה, למה אתה מוליך את זה למחוזות לא רצויים? סליחה, שאלתי אותך את דעתך על פוליטיקאים. סליחה, שאלתי אותך שאלה לגיטימית לחלוטין. למה לא להרכיב ממשלה, ממשלת ימין לאומי? את דעתך על פוליטיקאים תואיל להשמיע במסיבות יום שישי, ולא כשאתה מראיין אותי. אבל אני אגיד לך משהו. במקרה, לחלוטין, ישבתי עם רעייתי לפני שבוע, וראינו ככה, זיפזפנו, כמו שכולם עושים. לראות חדשות, לא שאני יותר מדי אוהב לראות אותם בזמן האחרון. וראינו לפתע את חיים יבין מגיש. היא אמרה לי, תשמע, זה פשוט לא יאומן, תראה כמה שהוא נראה צעיר. אחרי 40 שנה, אני חושב שזה מחמאה. אנחנו מאוד מודים לך על הרעיון. אני מודה גם לך. תודה רבה לך. אני מודה לך. נעים מאוד לשוחח איתך. את כל חוויות חיינו, הטלוויזיוניות והלאומיות, עברנו עם אדם אחד, עם האיש שהגיש חדשות בישראל, עם חיים יבין. המחשבה שחיים יבין פורש נשמעת ונראית נורא מוזרה, אבל אפשר לומר לפחות דבר אחד. איזה מזל שאתה עושה את זה בגיל שאפשר עוד להתחיל את הכל מחדש. שיהיה לך בהצלחה, חיים. אתה רוצה לענות לו, חיים? אתה רוצה לברך אותו? נאמרו כבר כל הדברים. איזה מזל שעוד אפשר להתחיל את הכל מחדש. חכה, יש גם תיאוריית ספין. לא, זה אני אומר לא, כן. יש גם מהפוליטיקה, לא גמרנו איתם, הם יבואו עוד בהמשך. הם יציעו לך גם הצעות. כבר הציעו לי בעבר. ויציעו עכשיו גם. ודחיתי אותם אז. וגם יהיה פה... ואני חושש שאני אדחה אותם גם עכשיו. הספין של כל הספינים יהיה פה הערב גם. היום הזה היה יום ארוך. מתי קמת הבוקר? רגיל. מתי זה? 7. משהו כזה, 7:30. כמה רעיונות הענקת היום לתקשורת? אל תשאל. מה השאלה הכי קשה ששאלו אותך היום? הם כולם רצו שאני אתרגש. ואני לא יכולתי לענות להם. יכול להיות שאני הדחקתי את זה, אבל לא יכולתי לענות להם ולהגיד להם נורא מתרגש. עכשיו שאני יושב מולך, אני מתחיל קצת להתרגש. ירון דקל שאל אותך ברשת ב' אם אתה שרפת את האולפן של מבט אתמול. בהחלט. אני באתי עם גפרורים ושרפתי. לא, עכשיו אתה כבר עם התשובה מוכן. בצהריים היית פחות מוכן לתשובה הזאת. הייתי תמיד מוכן, כי הגפרורים היו שמורים איתי. דנה סומברג ליוותה אותך במהלך היום הזה. הנה הכתבה שלה. איך אני הייתי עושה את הכתבה? אני קודם כל עובד לאט מאוד. אני הייתי מתחיל את הכתבה הרבה לפני, והייתי מנסה לחשוב על איזה זווית לא רגילה, אבל התפס זווית די נחמדה, של כתבת צעירה שמתחילה, והיא באה לשאול שאלות את הכתב הזקן יותר, שיש לו יותר ניסיון, ושהוא פורש. זה היום האחרון של חיים יבין במבט, והוא נהנה מכל רגע. אין אדם שאין לו תחליף. הוא הקפטן שמנווט את ספינת מבט כבר 40 שנה, ולמען האמת היינו בטוחים שאולי היום ירשה לעצמו לנוח, אבל כבר משעת בוקר מוקדמת הוא ספון בחדר העריכה, שקוע בפרויקט הבא שלו על ערביי ישראל. כל זמן שנשמה באפי, אני אמשיך לעבוד. כן, הוא סוס עבודה ואולי זה הסוד שלו, אבל בכל זאת הצלחנו להוציא אותו החוצה. אמרתי לעצמי, שמע, זה היום האחרון שלך בקריירה ארוכה. ומדוע אתה לא מתרגש יותר? אז אמרתי לעצמי שאני כנראה מדחיק את הדבר. אני מדחיק אותו, הוא יצא בימים הקרובים שוב. ואני לא נפרד מהטלוויזיה, מיינד יו, אני נפרד ממבט. ובינתיים ברמת גן נכדיו של יבין מקשיבים כמו בכל בוקר, לקולו הרואה מספר על תלאותיו של פינוקיו. כן, כך יהיה לי גם בן לעת זקנה. אני אקרא לו בשם פינוקיו. להפתעתנו, בבית משפחתו של מר טלוויזיה לא מחוברים לשום ערוץ. זה לא משהו אישי,
זהו, פשוט כבר כמה שנים. אנחנו התנתקנו קצת מהמדיה, אנחנו לוקחים אותה במנות קטנות. אני משהו עוזב את הטלוויזיה. בחזרה לחדר העריכה, אמנם ליבין קשה להחצין את הרגש, אבל עם הזמן זה יוצא מאליו. תתגעגע? תראי, אני אתגעגע לזה כמו שאדם מתגעגע לילדותו, לבחרותו, לנעוריו. אני מבין שזה היה מאתגר, זה היה נעים, זה היה חווייתי מאוד, אבל זה היה. עכשיו אני אתרחק מהמצלמה כאדם שהולך אל עתיד בלתי ידוע. תשאו. לחיות למען השידור זה דבר שאין לו תחליף. ואת זה אני אקח איתי, וזה לא יעזוב אותי עד יום מותי. תשאו, אתה אומר להם שם. יחסית קל לעזוב את הערוץ הראשון, אבל בלתי אפשרי שהערוץ הראשון יעזוב אותך. ואני חושב שאתה מכונס פה שבט, משפחה, אני לא יודע איך לכנות אותו, של אנשים שבנימי נפשם, העמוקים ביותר, הם קשורים לערוץ הראשון. הם קשורים לטלוויזיה. אתה מדבר על בני משפחתך, מה, הם לא רואים אותך? לא, אני מדבר על כל הקהל הזה. הנה דפנה הבת שלך ובעלה, הם לא רואים מבט בבית? הם לא רואים ערוץ אחד? הם לא רואים טלוויזיה? הם החליטו שהם לא רואים טלוויזיה. הם החליטו, ואני מכבד את זה. השאר רואים טלוויזיה, אבל הם החליטו שהם לא רואים טלוויזיה. אבל אני מדבר איתך על דבר שהוא בעצם הרבה יותר עמוק. בתור עובד רשות השידור, אז זה נשמע תמיד כזה ממלכתי, ונשמע יבש כזה, אבל למעשה האנשים פה, עם הסנאות ועם האהבות, קשורים אחד בשני, וקשורים לעבודה בכל נימי נפשם. תשמע, פה יש אנשים שפשוט נרצחו על המגרש, כמו שאומרים. אנשים שעבדו ימים ולילות כדי להשיג ידיעה, כדי להשיג סקופ, כדי לעשות כתבה טובה. ואני מאוד מכבד את זה, ולא רק שאני מכבד את זה, אני חושב שזה זורם בתוך מחזור הדם שלי. ואני חושב שזה נכון לגבי כולם. זה זורם בתוך מחזור הדם שלהם. הם לא באו הנה לעשות כסף, הם לא באו לעשות נפשות, הם לא באו לאיזה מין הרפתקה פוליטית. הם באו לעשות טלוויזיה, והם באו לשנות את העולם באמצעות הטלוויזיה. זה לא כך הצליח להם, כי את העולם אי אפשר לשנות כנראה, אבל הם באו למען המטרה הזאת. חיים, אני אשאל אותך שאלה ששאלתי אותך כבר פעם, וטעית, אז אני אשאל אותך היום עוד פעם. כמה משדרי בחירות עשית? 10? 11. 11? אתה סופר גם את 69? כל פעם אתה טועה, ודאי. אז בוא נתחיל בו, בבקשה. 69 זה קיים, כן, 69 זה קיים. נפנה עכשיו, כפי שאמרתי, כמה שאלות אל המחשב, שאלות שהתעוררו בשיחות שהיו לנו בין תמסיר לתמסיר, והשאלה הראשונה שהיינו רוצים לשאול אותו, מהי התוצאה המצטברת עד עכשיו בקיבוצים? עד כאן מה שיש לי בידיי, וללא שהיות יתרות, אני מעביר את המיקרופון אל חנוך סמית. חנוך סמית, מה בפיך? העלייה העיקרית יש לגחל. יש גם פה לשים לב לעוד כמה תופעות. שין העולם הזה, כנראה, המפלגה הזו עולה קצת בכל המשקים החקלאיים, בסך הכל החקלאים, וגם קוף, הקומוניסטים, או מקי, עולים גם כן קצת בינתיים. טוב, גבירותיי ורבותיי, בשלב זה אנחנו, לא הגיעו לנו תוצאות נוספות, ואנחנו בשלב זה פשוט מאוד נפסיק את התמסיר. התמסיר הבא שלנו ישודר או באחת או ב1:30, והכל תלוי בכמות התוצאות שאנחנו נקבל. כאן נסיים, ומן המרכז למיקול משרדי, נשוב ונחזיר אתכם אל האולפן שלנו בירושלים. אנחנו נשדר לכם בהמשך תמסירים נוספים, ובהמשך אחר כך תגובות של ראשי המפלגות מאולפני הטלוויזיה הלימודית בתל אביב. דן שילון באולפן בחיפה, ערב טוב לך. ערב טוב לך, המילה יגאל, תמסיר. ערב טוב בעיקר לחיים.
המילה תמסיר זה המצאה שלך, מי המציא את המילה הזאת? חיים, אי אפשר לקחת ממנו כל מיני מילים, מטבעות לשון בשפה העברית. אבל נדמה לי שליל הבחירות הזה שאתה הראת כאן עכשיו, בזיכרון של חיים, וגם בזיכרון הקולקטיבי של כולנו, הוא פחות חזק מאשר 77, מאי 77, שאז חיים המציא את המילה מהפך. אנחנו נגיע לזה. נגיע לזה? ודאי שנגיע לזה. כי האיש שיושב שם, דן שילון, אני חושב שהוא הטוב ביותר במנהלי החדשות שהיו עד היום, הוא האיש שיום אחד... התוכנית היא עליך, לא עליי. אני מבקש שלא תפסיק אותי. תמיד אתה הפסקת אותי. יום אחד הוא קרא לי לצפות במשהו, אמר לי בוא תראה. הוא הראה לי מהדורה של ITN מלונדון, שבה סוגרים את הקלפיות ומודיעים את התוצאות של כל הזה. את זה הוא אמר לי, אנחנו נעשה אצלנו. אמרתי לו, לך תיבדק. אתה משוגנר. וזה היה. יש לי סיפור ארוך על זה. רגע, אני רוצה להבין, המשדר הזה שראינו כאן, דן, אתה יושב באולפן בירושלים, וחיים יושב איפה? חיים היה במרכז למיכון משרדי, אתה מדבר על 69, לא על 77. 69, המשדר שראינו כרגע, קטע ממנו. כן, הייתה חלוקה, הייתה פעם ראשונה שעשינו, נדמה לי, שידור חדשות שהוא יותר מאשר ממוקד אחד, וזה היה כמעט לכשעצמו מהפך. ושוב, אני מושך לכיוון של 77, כי אז באמת זה היה מבצע הפקתי מדהים. ובכל זאת, אני חוזר למשדר הראשון, משדר הבחירות הראשון, הטלוויזיה כולה בת שנה בקושי, שנה וקצת. איך זה עובר? אתה שואל אותי או את חיים? תן לי. את שניכם. כי אני אומר לך... אני אספר לך איך זה עובר. אנחנו שידרנו מהמרכז למיקום משרדי, שהוא היה בצריפים של משרד החוץ. עכשיו זה לא קיים, כי הרסו את הכל. והיו שם מחשבים בגודל הקיר הזה. מחשבים ענקיים, שקראנו מהם חתיכות נייר, שמנו אותם לפני המצלמה, כמו שאתה ראית, והמצלמה צילמה את התוצאות. בית אלפא, עין חרוד, חפציבה, לאט לאט. במשך הזמן הלכו והצטברו התוצאות. לתמסירים הבאים, ועד הבוקר המאוחר לא ידענו מי ניצח את הבחירות. אם כי השאלה אז לא הייתה שאלה אקוטית, מפא"י ניצחה, כרגיל. וגולדה מאיר... ב-69. גולדה מאיר מרכיבה את הממשלה הבאה, נכון? זה נראה ככה, דן שילון. מאיזו בחינה? מכל הבחינות. כן, תשמע, חוץ מזה צריך לזכור גם שעד 77 התוצאות שאנחנו שידרנו היו מגיעות במקרה הטוב בסביבות 3 בבוקר, 4 בבוקר, לפעמים ב7 בבוקר. וסך הכל העבודה העיתונאית שלנו הייתה בעקבות הפלט מחשב של המרכז למיקום משרדי, שהיה מאוד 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 איטי. טוב, אמרנו גולדה מאיר, זה פחות או יותר נותן פרופורציה על התקופה שאנחנו מדברים עליה. חיים, מילה שלך. גולדה מאיר, כן. גולדה מאיר קשורה לשידורים בשבת. אנחנו שידרנו 3 או 4 פעמים בשבוע. גולדה מאיר קראה לראשי רשות השידור, לוועד המנהל, למליאה, ואמרה, אם לא יהיו שידורים בשבת, מפד"ל לא נמצאת בממשלה, אז תחליטו בין רשות השידור, שידורים בשבת, ובין מפד"ל בממשלה, ואז אלמוג, מנכ"ל רשות השידור הראשון, אמר לה, גבירתי, ראש הממשלה, את ממונה על הממשלה, אנחנו ממונים על רשות השידור. הוא אמר שאם היא נכנעת לדתיים, הוא מתפטר, ובסופו של דבר המליאה הצביעה למען שידורים בשבת, ומאז יש לנו שידורים בשבת. תעשה עם זה מה שאתה רוצה. צריך להזכיר בהקשר הזה, אם תרשו לי, את חלקו המאוד מאוד גדול של מי שהלך לעולמו, חגי פינסקר, שהוא היה בעצם מאחורי המהלך הזה. מילה לסיום, דן, ברכה לחיים, משהו? תראה, אני רוצה לומר משהו מאוד אישי לחיים. קודם כל, אני לא מבין, חיים, מה בער לך? מה בער לך? אתה אומנם גדול עליי בכמה שנים טובות, ואתה נראה הרבה הרבה יותר טוב, תראה את השיער שלך ואת השיער שלי, אבל מה בער לך? מה יש, שמעון פרס לא נשיא? הוא לא ירוץ לראשות ממשלה ולראשות קדימה אחרי שהוא יהיה נשיא? למה לא תקשיב למוטי קירשנבאום שראיתי כאן אותו בהבזק לפני כמה דקות, כשאמר שהוא וירון יזוזו מהמשבצת שלהם רק על אלונקות? אז מה בער לך? עכשיו תשמע חיים, אנחנו מכירים, אתה ואני, 40 שנה וחצי. הכרנו בששת הימים, אתה היית כתב כבר כוכב של רשות השידור, אני הייתי כתב, סליחה על הביטוי, כתב מושתן בראשית הדרך, הסתכלתי עליך בהערצה, ומאז עשינו דרך ארוכה ביחד,
חלק מהזמן אתה מעליי, חלק מהזמן אני מעליך. הרבה זמן בקווים מקבילים, הרבה פעמים ראינו עין בעין, מעט גם לא ראינו עין בעין. אני יכול לומר לך, חיים, שמכל השנים האלה, לי נותר בעיקר טעם אחד ממך. טעם של עוד. אז תן לנו עוד, חיים. דן שילון, תודה רבה על הדברים היפים והמרגשים הערב הזה. וזה הזמן באמת לומר שלום למוטי קירשנבאום, שנמצא באולפן בתל אביב. ערב טוב, מוטי. ערב טוב. טוב, מדבר על אלונקות, דן שילון. לך שמור מטבע הלשון על ההלוויה שיוצאת מרוממה, לא? כן, אבל חיים לא ישחק בשום הלוויה. גם לא ברוממה, אתה אומר. כן, הוא עוד יספיד את כולנו, כמו שאני מכיר אותו. אני מוכרח לומר לכם שאני לא כל כך זוכר מהנוסטלגיה הזו שאתם מדברים, כי אני הייתי ילד אז. הייתי ילד בתור עורך מבט הראשון עם חיים, אני בקושי זוכר שהוא הגיש, אני לא זוכר בכלל מה היה שם. אבל אני מדבר פה באמת בשם הדור הצעיר, חיים. אז אני רוצה לומר לך כמה דברים. דעתי על המקצועיות שלך והרצינות שלך והתרומה שלך למבט כבר שמעת ממני יותר מפעם אחת. וגם בשם כל עורכי מבט לדורותיו, אני יכול להגיד לך שאנחנו מודים לך שאתה במשך 40 שנה הוצאת אותנו מפשלות נוראיות שעשינו בהכנת המהדורות, אבל תמיד כשזה הגיע אליך, פתאום הכל נרגע, פתאום הכל היה בסדר, ולא נורא שהכתבות יצאו מסינכרוניזציה, ולא נורא שהמרואיין בכלל לא הגיע, ולא נורא שקראת הקדמה לדבר אחד ומשהו אחר היה, כי אתה בקולך, ולא נורא גם שנפלה קוליסה פעם באמצע על ה... כן, זה דבר שקרה באמת, מוטי. ביומן שבוע נפלה גם קוליסה, על יוסי ורדי אגב, שהיום עושה אקזיטים וכל זה, זה מה שדחף אותו, את יוסי ורדי, זה הקוליסה על הגב. אבל אני רוצה לומר לך שכל הדברים האלה הרי דיברנו. אבל אני גם יודע מה יהיה. זאת אומרת, אתה הרי לא הולך לנוח. אתה לא הולך לנוח ואתה לא הולך לשפת הים ואתה הרי לא גם יושב בבתי קפה. אתה יקש שעובד כל הזמן ורץ והישגי ורוצה לעשות עוד וסרטים נפלאים וסדרות נפלאים ואתה לא הולך לנוח. ואני כבר אומר לך, אני יודע בדיוק את התסריט. התסריט הוא אתה עכשיו עושה סדרה על ערביי ישראל. הרי ברור שזה יעשה רעש. אי אפשר לעשות סדרה על ערביי ישראל שלא תעשה רעש. יהיה רעש גדול, יגידו, עזבו אותנו מחיים יבין והדוקומנטרי, עדיף כבר שיגיש את מבט, יקראו לך לחזור. עכשיו תשמע, כמו שדן אמר, אתה לא מגמגם, אין לך בלקאוטים, והשיער שלך היום יותר טוב ממה שהיה לפני 40 שנה. אז למה לא? אז אני כבר רואה את הדרך שלך חזרה, רק הפעם אני אומר לך, לא יהיו מסיבות פרידה. גמרנו. יש גבול לסיבובים האלה גם. אני רוצה להודות לך מאוד, כי אני חושב שבמשך 25 שנה מתוך ה-40, אנחנו היינו מונופול. ואתה היית הקול והפנים של חדשות הטלוויזיה. והיו אירועים סוערים במדינה כמו שלא היו בשום מדינה אחרת. מלחמות ואינתיפאדות ושלום ומה שאתה רק רוצה. ופוליטיקה מכל הסוגים. וכולם ראו ושמעו את זה דרכך. ואי אפשר היה לייחל, צוות ההקמה לא יכול היה לייחל למישהו שיעשה את זה יותר טוב ממך. אז תודה רבה על 40 שנה, היה תענוג לעבוד איתך. קירשנבאום, תודה לך, ודש ללונדון. חיים, אתה יודע, הוא מדבר פה על הסיפור, הנושא של השיער שלך שנראה היום יותר טוב אחרי 40 שנה. אתה יודע, נמצא פה גדי סוכני, סיפר לי קודם, כשהוא הגיע לבניין, הוא חפר בתוך השיער שלך כדי לגלות אם הוא אמיתי, כי מישהו אמר לו שזה לא יכול להיות אמיתי. עזוב אותי זה עם באמת השיער. סיפור השיער? זה שאלה מעצבנת. למה? הנושא מעצבן אותי, אני לא יודע. יש לי שיער, כמו לכל בן אדם, מה הולך פה? לא, יש לך שיער, נקודה, לא לכל בן אדם. תראה, הדברים של מוטי, וגם מקצתנו הדברים של יושבים דן... פה אבלים וחפויי ראש מול השיער שלך. הדברים של מוטי, אני ממש מתרגש. עכשיו אני מתרגש. כן. מוטי, אמרתי עליו פעם, ואני חוזר, הוא אושייה, הוא אדם משכמו ומעלה, באמת. מנהיג. מנהיג של הציבור הזה, של עובדי הטלוויזיה, מה שנקרא עובדי הטלוויזיה. האנשים שנתנו את הטון, האנשים שכמו שאמרתי קודם, נרצחו על המגרש. הוא ודן שילון. דן שילון היה לו סיבוב בבידור, סיבוב עם המעגל,
לא ניכנס לכל הדברים האלה, להרפתקאות האלה, לשידורים הנהדרים האלה, ואחר כך לירידה שלהם. דן שילון היה, כמו שאמרתי קודם, מנהל החדשות הכי טוב, מוטי קירשנבאום היה מנכ"ל רשות השידור, ושניהם, אני מעיז להצטרף לחבורה הזאת, פלוס עוד כמה שמות. אני לא רוצה פה למנות... שחלקם נמצאים איתנו, ואנחנו גם נפגוש אותם בהמשך הערב. בהחלט, אני לא רוצה למנות עוד שמות, פן אני אזכיר אחד ולא אזכיר את השני, אבל אני חושב שזה היה הגרעין הקשה שהקים את הטלוויזיה, ומה שחשוב, הוא הקים את האתוס של הטלוויזיה. אתוס נשמע כמו מילה של בית מרקחת, אבל הוא הקים את הבסיס המוסרי של הטלוויזיה, שהיא מדברת אמת, והיא צריכה לדווח אמת. לא תמיד דיווחנו יפה, לא תמיד דיווחנו בצורה אלגנטית, היו אחרים שעברו אותנו בלוק. כי היו גם טענות שלא תמיד דיברנו אמת, אתה יודע. והיו גם מקרים שאנחנו נאבקנו על זכותנו ועל חובתנו להגיד את האמת. אלה היו מאבקים לא קלים, שבין השאר הגיעו גם לבית המשפט העליון. דן שילון, מוטי קירשנבאום, תודה רבה. אנחנו ממשיכים הלאה. חיים, אנחנו מדברים איתך עכשיו על פוליטיקה. סיפרת בכמה הזדמנויות שקיבלת הצעות באמת רציניות. סיפרת על זה שבדש ב-77 הציעו לך לרוץ ברשימה. קיבלת הצעות להיות בממשלה כזאת, בממשלה אחרת. ראיתי גם באינטרנט שהציעו לך לרוץ לנשיאות פעם אחת. אבל יש לנו הצעה רצינית מאוד עבורך. להצטרף לממשלה. בבקשה. הלו? חיים, שלום, זאת דליה איציק. שלום דליה. מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. אנשים הגונים שיוצאים לפנסיה צריכים לישון בשעה הזאת. אני באמת על סוף השנה. תגיד, אז זה רציני? אתה באמת עוזב? כן, מה? אני עוזב מבט. אתה חושב שיש חיים אחרי מבט? כן. נמק, פרט ונמק. אני מתחיל לנשום אוויר פסגות. למשל? אני יודע, אני אבחר לכנסת. זהו, אני הצעתי לך, אתה יודע, אולי באמת תרוץ לרשימת הגמלאים. חיים, אני שמעתי שאתה פורש, המפלגה מוכנה לקבל אותך. אתמול קראתי את ההגדרה, קשיש זה מגיל 65, גם אני מתקרבת לשם. אני אחכה לך. לא רק שאנחנו קיימים, אנחנו נושמים ובועטים. דליה, מה לעשות? החיים לא פשוטים. אתה עוזב... אני מתקדם, כן. תגיד, אתה עוזב בלב שלם? כן. באמת? ככה בלי שום, אתה יודע, זה כאב... כן, תראי, כמה אפשרות? פרפרים, משהו? אני חושב שיש לי מספיק דברים שאני עוסק בהם מחוץ להגשת מבט, ולא נגמרו גם האפשרויות. נגיד, אז מה תעשה ביום ראשון הבא בבוקר? אני בן 80 פלוס, ואם הוא פורש עכשיו אולי הוא בן 70, 71. בן 75. 75, אז יש לו זמן, זאת אומרת, זה הגיל שבו הוא יכול לשים רגל ולהיכנס ו-welcome. כמה שנהיה יותר, נקבל יותר שרים וגם הוא יהיה שר. חיים, מה אני אגיד לך? אני מאחלת לך בריאות, אני מאחלת לך גם שתיגמל קצת מהאקטואליה. תמיד חיים מבין נשאר חיים מבין. ככל שאדם מתבגר ומזדקן, אז חוכמתו כמובן מתווספת. הסבא שלו, הסבא של חיים יבין, קראו לו המגיד מברודי. המגיד מברודי, רבי שלמה קלוגר, זה היה הסבא שלו, סבא של אבא שלו. אז רק תראה את ההבדל, זה המגיד מברודי וזה המגיד מבט לחדשות. אז זה הייתי מציע לו, שילך ויגיד שיעור באיזו ישיבה, אולי יהיה לו הצלחה. תדע לך שאתה גרמת לי לעשות את הקפיצה הכי גבוהה בחיי. כאשר אני הייתי ראש מטה הסברה של רבין ב-1992, וכאשר צעקת מהפך, מפלגת העבודה, 44 מנדטים. קפצתי ובכיתי. זו אגדה. חיים יבין איננו בן 75, הוא בן 44, הוא יהיה פה עוד 30 שנה לפחות, והוא יגיש ערב ערב את מבט, הרי כל אחד יודע את זה. ולכן אני לא מקבל את כל ההטיה הזאת והולכת השולל הזאת, הרי חיים הוא נדבך יסוד בחיינו, ולא ייתכן שהוא סתם ייעלם, הוא ודאי לא ייעלם. טוב, הכל ספין, חיים. שמעת נתניהו? הוא מבין דבר או שניים בספינים, לא? הייתי אומר, כן, הייתי אומר. תשמע,
דברים המחממים את הלב, אין ספק. מה, יש לך ייחוס רבני שלא ידענו עליו? כן, הוא אמר את הדברים הנכונים. מי היה המגיד מברודי? המגיד מברודי היה רב זלמן שלוימי קלוגר, שגר בברודי, לכן הוא המגיד מברודי, והוא היה סבו של סבי, נדמה לי. והוא כתב, כשאני אומר את שמו, בש"ס, או בין החרדים, הם קרני עולה. הוא היה כנראה איש מאוד חשוב. לא איך לעשות את הקטע שמציעים לך להצטרף כחבר כנסת מש"ס? לא מש"ס, מהגמלאים. לא, גם ש"ס. גם ש"ס? בעקבות המגיד מברודי. כן, אבל הם אומרים שאני חומץ בן יין. הוא היה המגיד מברודי ואני המגיד למבט. ואני המגיד של מבט. בנזרי אני יודע לגמור איתו אותה. חשבון, אתה יודע שעשיתי עליו סרט? הוא יצא טוב בסרט. כן, אתה מצטער על זה. כן, אבל הוא לא סולח לי, מאז. השר חיים הרצוג באולפן בחיפה, ערב טוב לך. יצחק הרצוג, אבל זה בסדר, גם חיים הרצוג זכה. התרגשנו, הערב יש נוסטלגיה, השר הרצוג. בסדר, אבי ז"ל גם עבד עם חיים יבין, באמת בתחילתה של הטלוויזיה. כן, יצחק הרצוג, השר הממונה על רשות השידור, למי שלא יודע, ואתה ביקשת גם לברך את חיים בערב המיוחד הזה. אני אומר לך, אני חושב אומנם אני מדבר כאיש פוליטי, אבל אני חושב שאני מבטא מחוץ לאולפן הנהדר שאתם יושבים בו, עם באמת, כמו שהוא אמר, האושיות של השידור בארץ, גם את הציבור, ובאמת הרבה מאוד אזרחיות ואזרחים בישראל שרוצים להגיד לך, חיים יבין, תודה רבה. גם את הדור הצעיר שלי, אמנם אתה נראה כמעט כמוני, אבל אני רוצה להגיד לך שגם דורות צעירים שגדלו וראו אותך, ומבחינתם אתה היית האיש של אמינות ואיכות, דברים שאנחנו לא תמיד רואים בעולם התקשורת המודרני, ולומר לך לבסוף שמבחינתי גם אתה הסמל האמיתי של השידור הציבורי, שהוא כל כך חשוב לנו לדמוקרטיה הישראלית, אנחנו לפעמים שוכחים את זה, אבל באמת אני חושב שכמוך אני מאמין בחיוניות של השידור הציבורי לדמוקרטיה הישראלית. אז שא ברכה אתה ורעייתך וילדיך בהמשך בדרכך, ויחד נרים את דגל השידור הציבורי בכל אשר תהיה. חיים ארוכים. גם לך, יצחק הרצוג, השר, תודה רבה לך. נורא חשוב להגיד כמה השידור הציבורי חשוב. בבקשה. וכמה שאנחנו צריכים לעשות מאמץ, ואני בעיקר פונה לציבור הזה שהתקבץ כאן. דווקא בתקופה הזאת שמדברים כל כך הרבה על הון ושלטון וכו' וכו' וכו', נורא חשוב לשמור על השידור הציבורי. זה נורא קשה. בהתפתחויות שיש היום, זה משימה כמעט בלתי אפשרית, אבל צריך לעשות מאמץ. אהוד יערי, איפה? אהלן אהוד. שלום, ערב טוב. שלום, מה שלומך? אהוד. בסדר גמור, תודה. יופי שבאת. לכבוד לי, לעשות לך כבוד. אני לא יודע אם אתה יודע, יגאל, אבל חיים הוא האיש שהביא אותי לטלוויזיה. מתי זה היה? זה היה הוא התחיל להביא אותי לא כעובד טלוויזיה, אלא כאורח, כשחיים עשה את היומן, כאורח לעשות כתבות. בבקשה. לא, אני רק אספר איך הוא הגיע לטלוויזיה. יום אחד הייתה תוכנית מוקד. מוקד היה פגוש את העיתונות. ועל העיר חמו, ויקטור נחמיאס, שהיה כתב לענייני ערבים, והוא בא לדן שילון ונתן לו אולטימטום. אם אני לא משתתף במוקד, כי שילון החליט שהוא לא ישתתף במוקד. אם אני לא משתתף במוקד, אני מתפטר. אז שילון אמר לו, התפטרותך התקבלה. ככה הגיע אהוד יערי. אז באותו רגע אני אמרתי לשילון, מיד להביא את האיש הזה, שקודם עשה אצלנו כמה סיבובים, בתור כתב דבר היית, נכון? כן, ואז הכתבה הראשונה שהכנתי בשביל חיים, אמרת אין דבר, אני עובר לטלוויזיה. זה היה לטלוויזיה. כתבה על שיקום ערי תעלת סואץ על ידי המצרים, ובתוך הכתבה הזו, זה אני לעולם לא אשכח, היה בערך דקה של קמבודים עם ריקשות, עם כובעי קש משולשים. ולא כי הם הגיעו לתעלת סואץ. וחיים אמר לי, אוקיי, זו פעם ראשונה. אתה יודע שהוא ואלכס גלעדי פעם גנבו את הגבול וברחו למצרים. אחרי הביקור של סאדאת, הם דרשו, אפשר להגיד את זה היום, בוא נגיד שחיכו בהצלחה את החתימה שלי על מכתב למשרד הפנים. זה הייתי אני, חיכו בהצלחה, וברחו למצרים. צריך היה לפתוח את משרד הפנים בשבת, כדי שנוכל לצאת. וזה היה מצב חירום, ואי אפשר היה להטריד את חיים. זה מה שהיה. אפשר היה להטריד אותו, והטרידו אותו, והטרידו את ארנון, ובסוף הם טסו למצרים, הם לקחו את נפשם בכפם,
הגיעו למצרים, הם חשבו מי יודע מה יעשו איתם. וכשהם הגיעו לנמל התעופה של פורט סעיד או של קהיר, אז הפקיד שם אמר, היי, שני ישראלים, ועשו להם חפלה שלמה, והוא יושב על הגג בהילטון, מבסוט, מודיע לי, הגענו למצרים, לא נתתי לכם רשות, ארנון צוקרמן צעק עליהם, לא נתתי לכם שום רשות, משה דיין דרש להחזיר אותם מיד ולהעמיד אותם לדין. לא הסכמנו. ואז בסוף פתרתם הם את זה. חזרו, והיה שידור של הדלקת הנר. אני לא זוכר מי הדליק את הנר. בקהיר, אלכס הדליק. אלכס הדליק את הנר מבית הכנסת בקהיר. מה, אנחנו נשפחנו מרוב בהתרגשות. יגאל, אם מותר לי, אני רוצה... אנקדוטה קטנה שאני חושב שהיא מראה את הגדולה של חיים. כאיש חדשות, בוודאי כמגיש. יום אחד לאחר הסכם השלום עם ירדן, ישבנו בים המלח באחת מהוועידות האלה של תהליך השלום, והיה רעש באוזניות ולא היה ברור לי, כי לא היה לנו מוניטור, האם אני בשידור, האם אני לא בשידור, ומישהו צועק לי באוזניות, אחד הטכנאים בכוונה טובה לגמרי צועק לי באוזניות, ואני אומר לו, רגע של אובדן שליטה, אני אומר לו תסתום את הפה. והדבר הבא, אני שומע את חיים אומר לי, תודה רבה לך אהוד, כי הכל היה בשידור חי. זה חיים, מישהו אחר, תגובה אחרת. את מהדורת מבט הראשונה, חיים, ביולי 1998 הקלטתם, זה היה על פילם כמובן. מתי הקלטתם אותה? ביום השידור או קצת קודם? כמה ימים קודם, אני חושב, יום, יומיים, לא יודע, לא זוכר בדיוק. זה מדהים היום בעידן של המבזקים, ומעכשיו לעכשיו ומעכשיו לעוד מעט, המחשבה שהקלטתם מהדורת חדשות ששודרה ביום מסוים כמה ימים קודם בעצם, כי לא הייתה ברירה. לא, עשינו את זה מטעמי זהירות. אל תשכח שכל המכניקה פה הייתה במצב מאוד נזיל ושביר. אז כדי להיות on the safe side, אנחנו הקלטנו אותה, אבל לא הייתה לזה סיבה אמיתית. אחר כך כבר שידרנו חי עם כל התקלות מי הדפיס את השלט היפה הזה שאנחנו תמיד רואים כל השנים? חיים יבין על השולחן. תשמע, פה צריך להגיד תודה למחלקת הגרפיקה, מחלקת התפאורה, בכלל לכל הענפים האלה שלא באים לידי ביטוי יום-יום בטלוויזיה, אבל הם עשו עבודה לתפארת. אז ואחר כך. בוא נראה, את מבט הראשון, יולי 1968. ערב טוב. ממשלת אלג'יריה התכנסה היום כדי לדון בגורל המטוס החטוף. את סיפור החטיפה נביא בפתח המהדורה. מנהיגי ברית המועצות וצ'כוסלובקיה סיימו הערב את שיחותיהם בצ'רנה. בביאפרה נמשכים המלחמה והרעב. בלונדון ובפריס הוצגה השבוע אופנת הסתיו. נושאים אלה ואחרים נגיש במסגרת המגזין הראשון של הטלוויזיה הישראלית. במרוצת השבוע שעבר שהיתי ברומא לעקוב אחר הפרשה. אישי ציבור איטלקיים, אנשי אל על ואנשי השגרירות, היו פסימיים ביחס לשחרורם של האנשים. מר אבן, מטוס אל על נתון בשבי האלג'ירי זה יותר משבוע ימים, ועדיין המטוס וצוותו לא שוחררו. מביני דבר והמדיניות הערבית טוענים שעל פי ההיגיון של המדיניות האלג'ירית אין כמעט לצפות לשחרורו של המטוס, כיוון שאלג'יריה הסתבכה בעניין זה והגיעה לאיזשהו מבוי סתום. מצד אחד היא חייבת לשמור על הדימוי שלה כמדינה ערבית קיצונית, מצד שני נתונה ללחץ בינלאומי. ההנחה היא שהאלג'ירים לא יוכלו לבדם לצאת מן המבוך הזה. הממשלה, לעומת זאת, ממשלת ישראל, שמה עד עכשיו את הדגש במיצוי האמצעים המדיניים. אולי תוכל לומר מהם האמצעים שננקטו והאם אתה מאמין ביעילותם? בשום פנים אין להתייאש מיעילותם של האמצעים הללו. יותר משנה מאז פרצה מלחמת האזרחים בניגריה, החל מצפונו של העולם מתעורר. אך בביאפרה עדיין מכים המלחמה והרעב. הנשים תלבשנה בסתיו, סמלות מכנסיים, חליפות מכנסי ברמודה, כובעים, ברטים ותרבושים עשויים פרווה, מגפיים ארוכות ככל האפשר, והחידוש העיקרי באופנה זו, ברכיים בתוך השמלות. שרי! תשמעי, את מסקרת נושאי תרבות הרבה שנים, עדיין, את בעצם אחרי חיים האחרונה שנשארת פה, במבט הראשון.
זה מה שהוא אמר. הטלוויזיה היא בדם שלנו, וקשה לנו לעזוב. אני לא יודעת איך הוא עוזב. זה קשה לעזוב את המקצוע הזה. זה לכל החיים, כמעט עד המוות. זה מקצוע שבוחר אותך, לא אתה בוחר אותו. אתה בוחר אותו, ואחר כך הוא בוחר אותך, והוא לא מניח לך. איך הגעת לאופנת פריז ורומא? תראה, היו כולם גברים. הנושאים ראיתם היו נורא רציניים. המהדורה הזאת היא קוצצה. היא בעצם הייתה 1.25 שעות של מהדורה. אני ראיתי אותה לפני כמה שנים, היא הייתה ממש משעממת. אבל מה? היא הייתה הישג. הישג כזה שלא היו בו תקלות, ושידרנו. כי הייתה מוקלטת, איך יהיו תקלות? כן, אבל גם כשהקלטנו אותה, לא היו תקלות כשהקלטנו אותה. ואחרי זה הלכנו כמובן לחגוג, אבל כעבור יומיים עשינו עוד מהדורה, ואחר כך נכנסנו לשגרה. הלכתם לחגוג? יש פה גילוי מרעיש, איך חגגתם? כל המערכת. כל המערכת הלכנו מה, חשבת שרק חיים ואני? לא, כי יש את המערכון עם הקרח, את יודעת. הלכנו לחגוג, בצריף שהיה אז, שתינו ואכלנו, דרך אגב גם אז היה מנהל שהיה דואג למערכת, וכל מהדורה היה שולח לנו ארוחת ערב, פיתות, בפנים סטייקים, וככה החזקנו מעמד, כי לא עזבנו את המקום. שיושבת פה לימינך, מה שאני שומע כרגע? שבתקווה שיבינו את הרמז. מיכה לימור, אתה גם כן במהדורה ההיא, מבט הראשון, נסעת לרומא במיוחד כדי לסקר את חטיפת מטוס אל על לאלג'יריה, אותה חטיפה מפורסמת, עם עודד אברבנאל. אני לא יודע אם לטלוויזיה הישראלית, לערוץ הראשון, יש היום כסף לשלוח כתב. אז בוודאי שלא היה. ומי ששלח אותי לרומא היה עיתון ידיעות אחרונות, שבשבילו עדיין עבדתי ככה בזנב לפני פרוץ הטלוויזיה. אבל אני רוצה לומר משהו שבניגוד למה שאתם אמרתם קודם. לדעתי, המהדורה הראשונה שודרה בשידור חי. ואנחנו ישבנו שם ושידרנו בשידור חי, עד כמה שזכור לי. את הדבר הזה שראינו כרגע? כן, כן, כן. ושרי, ודאי שהוא הוקלטה, אבל היא שודרה בשידור חי? למיטב זיכרוני כמובן שחלפו 40 שנה. זה הזמן למחלוקת. וזיכרוננו הולך ומתקרב. אפשר לפתוח את המחלוקת הזאת ולדון בה. אבל זה היה אחרי כמה שידורים ששידרנו חי. נכון, עשינו פיילוטים. המצעד של צה"ל ביום העצמאות, ששודר חצי שנה קודם, לא, זה היה במאי ביום העצמאות עצמו. נכון, שודר חי, מצעד יום העצמאות אתה שידרת דרך הטלוויזיה החינוכית. השידור הראשון של הטלוויזיה. ממש לא נכון. מכל מקום. רבותיי, יופי של סיפור. אנחנו נמשיך לריב על זה ב-40 השנה הקרובות. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. קודם כל ראינו פה... כן, בבקשה, שרי. תן רק את המיקרופון. שרי, תדעי לך, אנחנו עושים היסטוריה. כלומר, הוא היה לו את החוש לדעת שאנחנו נשב עוד 40 שנה כאן ונראה שוב את המהדורה הזאת. אני רוצה לשאול אתכם, רבותיי, שאלה. ראינו כאן את ידידנו אלי ניסן, שלא הגיע לכאן הערב. ויש אגדה, ואתם תגידו לי, סוף סוף הערב הזה, כמה היא נכונה אם בכלל. השאלה לאבא אבן נמשכה במשך 1:40, השאלה הארוכה ביותר בתולדות הטלוויזיה בכל העולם, ובסופה ענה אבא אבן, כן. חיים. לא, תראה, אתה קצת מתקן את ההיסטוריה. כי השאלה לא הייתה כל כך ארוכה, ואבא אבן מעולם לא ענה בכן. לא, ואז אמרו לו, אי אפשר ככה. הייתה לו תשובה, די ארוכה, אבל השאלה הייתה ארוכה, כולם שאלו, נו, איפה השאלה? הוא נתן הרצאה לאבא אבן. יגאל, אני רוצה לומר משהו לגבי חיים, אז, וזה נכון גם היום, וזה לא קשור בסגולותיו המקצועיות שנתפרטו כאן, וכנראה עוד יאמרו רבות. אמרה את זה אחותו היום באחד העיתונים, והזכיר את זה במילה אחת, נדמה לי, דן שילון, שחיים הוא צאצא יקה. והיקיות של חיים היא אכן שהובילה במשך הרבה זמן את כולנו בחדשות, והובילה אותנו במונחים, מה זה יקה? זה אדם ליברלי. מיכה לימור, תודה רבה לך. זה אדם הומני. יקיות. זה אדם מסודר ואדם יסודי. והדברים האלה הובילו אותנו הרבה מאוד שנים בחדשות. מיכה ושרי, תודה בינתיים. לא רק יקיות, חיים. יש בך יותר מקורטוב של, איך נקרא לזה, ציניות, סרקזם, שומעים שאנחנו, החבר'ה בבניין, שומעים ככה בין לבין במדרגות ובמערכת, וגם, היית סטוצר לא קטן, לפחות פעם. הייתי מה? סטוצר.
למה כוונתו של מר? בוא תראה. ערב טוב. פעם אחת העמידה הטלוויזיה הישראלית מצלמה נסתרת במוזיאון השעווה בתל אביב. חיים יבין, כן? תראי, אפשר אחת השתיים. בדיוק, הפנים כן. זה אולפן מבט לחדשות. תראי, הוא מצוין. הפנים, מצוין. הכל, המבט של העיניים, הכל ככה. את יודעת? תראי, מצוין. עם החליפה והכל, נדמה לי שהוא הולך עכשיו עוד עם העניבה הזאת. הוא מצוין. תראי, ידיים כמו שהוא חי עכשיו. כן. כמו שהוא חי פה. בחיים, את יודעת? שלום גברת. אוי, הנה. מה זה? חיים יבין. ערב טוב ושלום רב לכם. למה, הוא גם ממצמץ בעיניים, אני נגעתי. אמרתי שזה מישהו לא רגיל לזה, והוא רואה את זה, אני ראיתי שהוא מצמץ בעיניים. הנה, הוא מצמץ. כן, אז אני לא יודעת עכשיו, זה אמיתי. רגע, אחד שמה משהו. אימא'לה. הוא בוכה. תראי מה זה. הוא בכלל לא ידע שהוא כזה. דן בירון עשה איזו תוכנית, ביקש ממני ואני הלכתי על זה. לא רע. זכרת את זה? לא רע. לא זכרתי בכלל שזה קיים. אבל אני משבח את עצמי. מוטי שקלר, מנכ"ל רשות השידור. יכול להיות שהייתי צריך בכלל לעסוק בבידור. אז זהו, אני רוצה לשאול את המנכ"ל מוטי שקלר, אם היום היית מאפשר למגיש המהדורה המרכזית לעשות איזה ככה תוכנית מתיחות פה ושם בשעות הפנאי, ככה בשביל השעות הנוספות. הוא צודק, מי שואל היום מנכ"ל? אז הוא צודק בהחלט. אני רוצה להתייחס לחיים בתכונה אחת שנשאלתי עליה, כלומר, על ידי אחד העיתונאים, אמרתי, התכונה שמאפיינת אותו מבחינתי זה האצילות. והתכונה הזו נפגשתי איתה כשחיים שיתף אותי אולי בין הראשונים בהתלבטות שלו אם לפרוש או לא לפרוש, והדרך שהוא עשה את זה, בשיח שהיה בינינו, זה בעיניי היה יותר מכל דבר אחר ביטוי למינוח הטעון הזה שנקרא אצילות. אני גם נפגשתי עם חיים בפן אחר, שבעיניי דיבר אליי לא פחות, אולי הרבה יותר, כאשר במלחמת המלחמה האחרונה, כשאני סך הכל שבוע בתפקיד, בימים הקשים ביותר, נדמה לי, ביום של כפר גלעדי או למחרת, כשהייתי בצפון, אמרתי לחיים, אתה עולה לצפון? אמר לי, מה זה בהחלט? ולראות אותו משדר על הגג בקריית שמונה, כשהקטיושות ריחפו מלמעלה באופן ממשי. זה למעלה, לתוך הקיר על ידי. ממש לתוך הקיר. באיזשהו שלב השידור נעלם, ובדיוק הייתי בערוץ 10, ושם הייתה שמחה גדולה. כי פתאום נעלם השידור, חשבו שגם חיים נעלם, אבל כמו שאמרנו, חיים הוא נצחי, אז הוא גם בזה לא נעלם. ונקודה נוסף שאני רוצה לבוא ולומר, עוד 150-200 שנה, ההיסטוריה תיבחן דרך הזיכרון הצילומי. ולחיים יש את הזכות, 2/3 מההיסטוריה של מדינת ישראל, כמעט 2/3 מההיסטוריה של מדינת ישראל, הוא יהיה חלק מההיסטוריה גם בעוד 1000 שנה. וזה, אני חושב שלרובנו לא הייתה הזכות הזו. תודה מוטי. משה גביש, היושב ראש. אני רוצה לשאול אותך שאלה שכולם שאלו את חיים היום בכל הרעיונות שהוא נשאל. הוא נשאר איתנו? קודם כל הוא נשאר אצלנו פה בלב, זה בוודאי. אנחנו גם מאוד מקווים שהוא נשאר איתנו בערוץ אחד. אני רוצה אבל לא לדבר כיושב ראש, אני יושב ראש תקופה קצרה יחסית, לא גדלנו יחד, וחיים הוא לא אחד מתלמידיי, לצערי.
אני באמת רוצה לדבר פה בתור מאזין וצופה ומעריץ של הרבה שנים. אני בגלל חיים, גם כשלא היה לי קשר לרשות השידור, צפיתי במבט, אני פה עושה וידוי אמיתי. אני רוצה להודות לך על כל השנים האלה, ואני בטוח שהוא נשאר איתנו, ומאחל לך הרבה הצלחה. תודה רבה גם לך, משה גביש. חיים, עוד הפוגה ככה עם חיוך. היית בתערוכת הקריקטורות עליך? כן. אהבת? ומאוד נהניתי, כן. מכולן? כן. אין שם סיפור. אני די מתפלא על הפשיינשה הזה. הנה, יאיר שטרן נמצא פה, ממנו למדתי את המילה. מה זה פשיינשה? מילה פולנית. זה בפולנית? מסיבה כזאת. אני די מתפלא מכל האוג'ה הרס שאתם עושים כאן. וגם התפלאתי שיום אחד פנו אליי ואמרו שעושים תערוכת קריקטורות עליי. התפלאתי, באתי, ראיתי ונהניתי. אז בואו נראה כולנו עכשיו ונהנה. חיים יבין הוא כבר מזמן לא רק מר טלוויזיה. לרבים הוא מייצג את ישראל הישנה והטובה, שאת נעלמת במבול של רייטינג ומסחור. מהפך שחל בפוליטיקה הישראלית. מהפך. לקראת פרישתו החליטו מארגני הפסטיבל הבינלאומי לאנימציה, קומיקס וקריקטורה, הנערך בסינמטק בתל אביב, לייחד לו תערוכה שלמה. 30 קריקטורות פרי מוחם הקודח של טובי המאיירים מוצגות כאן. אומרים שקריקטורה טובה שווה 1,000 מילים. פה בקווים פשוטים, ברורים, חדים, חשוף הרבה מילים במה שרצו לומר. בין הקריקטורות החדשות שצוירו במיוחד לאירוע, מוצגות גם כאלה שהוצגו בעיתונים בשנים האחרונות. ההוכחה לכך שחיים שלנו כבר מזמן הפך למותג, מתממשת כאשר בחלק מהקריקטורות אפילו לא רואים את פרצופו. הוא כל כך מוכר שאפשר לדמיין. מה נעשה אחרי שיפרוש יבין, שואלים בקריקטורה של גלעד סליקטר, זה הסוף של כולנו, בטוח. את הקריקטוריסט שלמה כהן, שאפילו הכניס עצמו לתמונה, הטרידה שאלת $1,000,000. האם חיים באמת לובש תחתוני בוקסר מאחורי שולחן ההגשה, והאם באמת מוטבע עליהם הלוגו של רשות השידור? את התשובה לשאלה הזאת לא נפתור בכתבה הזאת, אולי בסיומה יסכים חיים לשתף אותנו אחרי 40 שנה בסוד שלו. בסדר. זהו? כן. רק בסדר? זה כמו שואלים אותי מה אני אומר על החיקוי שפרידמן עושה בארץ נהדרת עליי. מה אתה אומר באמת? אם אתה לא שם, אתה לא קיים. אז זה צובט קצת פה ושם, אבל בקריקטורות האלה הם נעשו ברוחב לב, מתוך טוב לב. ואני אהבתי אותם. פרידמן לא בא מטוב לב? פרידמן היה שם איזה קטן, התגברתי עליו. גם סוג של בוג'רס. כן, גם כן סוג של בוג'רס, נכון. גדי סוכניק, ערב טוב. ערב טוב. כולנו היינו עדיין תלמידים של חיים, וגם לך הוא היה חונך כאן בבניין בעצם. כן, זה אגב המשך טבעי, כי אני סיפרתי לו את זה ונדמה לי שהוא לא זכר את זה ממרומי גילו הצנוע. כשהוא היה בן 8 בערך, אמא שלי חנכה אותו, הייתה המטפלת שלו. בקריית בנימין ההיא, כשקראו לו היינץ קלוגר. ואפרופו היינץ קלוגר אגב, בסביבות שנת 76-7, אני סטודנט בירושלים, שביתת אוטובוסים ארצית, שבועות לא היו אוטובוסים, אנשים אספו בטרמפיאדות. אני בדרך לאוניברסיטה עומד, עוצר אוטו מפואר באותם ימים, איזה מין פז'ו 404, משהו כזה. אני מכניס את הראש, מיד אני מזהה את האייקון הטלוויזיוני שכולנו הכרנו אז, עם רייטינג הלוואי על כולנו. יושב עם סיגר בתוך הלימוזין דאז, אפילו לא מסתכל עליי. אז הוא היה מלא מעצמו, אחר כך הוא נהיה בן אדם כשהתחלנו לעבוד יחד. ואני נכנס ואני אומר, זה ההזדמנות, אני אחמם לו את הלב, אני אעשה לו את היום. יושבים, לאן? אני אומר לו, לאוניברסיטה. נוהג. אני אומר לו, אתה יודע שאמא שלי הייתה המטפלת שלך? איך קראו לה? אני אומר לו, חנה וייסקוף, אז היא הייתה בערך בת 16, ולך קראו היינץ קלוגר, שזה אף אחד אגב לא ידע. לדעתי חיים לא חי בשלום עם השם עד גיל די מבוגר. לא יכול להיות שמאר טלוויזיה יהיה לו שם כל כך לא ישראלי. ברגע שאמרתי את השם הזה, הרגשתי שאם הבן אדם היה יכול לבעוט אותי דרך החלון באותה שנייה ולשכוח שנכנסתי אי פעם, אני עוד אפיץ את השם הזה ברבים.
אמר לי, לא זוכר, וזהו. בזה זה נגמר. כן, כן. אתה מודה, חיים, זה היה אני מודה, זה בא לי כהפתעה. באמת הייתה לי איזה מין הכחשה לגבי השם, לגבי היקיות שלי. אז זהו, אני חושב שעד שלב מסוים. השתחררתי ממנה. אבל כשהוא התבגר, הוא הבין שלכולנו יש עבר, והעבר זה דבר טוב, אנחנו צריכים להתחבר אליו. ולימים, בשנת סביבות 90-91, הגעתי לערוץ הראשון מכל ישראל. וגיליתי בן אדם אחר לגמרי מזה שזכרתי מהמכונית ההיא, מהטרמפ ההוא. אדם פתוח, נחמד, הוא נורא שמח גם שהגיעו איזה פנים חדשות אל ערימת הסליחה מכולם. דינוזאורים שישבו שם 20 שנה, לא נתנו לנפש חיה להיכנס לתוך הבונקר המבוצר שלהם. אני חושב ב10 שנים הייתי הראשון שחדר פנימה ככתב. חיים מאוד אהב את זה, לקח לו 2 דקות, הוא מאוד מאוד אהב את זה, עזר לי מאוד. ומה שלקחתי ממנו, אפרופו תלמידיו, זה את הקוליות הזאת. אמרתי לעצמי, אני חייב להיות קול באולפן כמו הבן אדם הזה. מה שלא יקרה, תיפול התפאורה, ייפול השידור, וברוך השם היו תקלות, אז לא עבדו עם אוזניות, עבדו עם קרטונים, חיים, אתה זוכר. את ההודעות שרוצים להגיד למגיש, תעית, תאריך, קצר, ציים, יש לך על הקו את מישהו, הכל עם קרטונים, עם הודעות כאלה, והכל לא עובד, שום דבר לא דופק, והוא יושב שם כאילו כלום, הכל, העולם מסתובב מסביבו. והיה קטע, אני הייתי כתב מדיני, מוניתי תוך כמה חודשים לכתב מדיני. כמובן. עשית הרבה דברים, גדי. ערוץ ראשון. לא תמיד מכרת משכנתאות. נכון. פעם עשיתי דברים לא רציניים. אני מתיישב שם, אף אחד כמובן לא לימד אותי לעבוד מול מצלמה, ואיך להתלבש, ואיך לדבר, ואיך קוראים מהמכשיר הזה, טלפרומטר. ואני יושב, אני לא יודע את נפשי, אין לי מושג מה אני קורא, את מה שאני הכתבתי כמובן, חצי שעה לפני זה. וכמובן, שידור ראשון, איזה יד מופיעה על המסך, לוקחת את הטקסט, נשארתי בלי כלום אני בערך ב3 ערוצים. אחד זה להחזיק קשב, לזכור מה פחות או יותר רציתי להגיד ולדבר בשידור חי. השני זה איך להתאבד, האם להניח את הניירות שלי, להגיד תודה, ניסיתי, אני לא אחזור לכאן יותר וללכת. והשלישי זה מה יבין עושה, ואני רואה אותו מסתכל, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה חיים, עברו עליך הרבה דברים. הוא מסתכל עליי מהצד ואומר, הסוכני כזה, נראה איך הוא יצא מזה. כשזה הסתיים, הוא אמר לי בשקט, אם עברת את זה, אתה כבר תעבור את הכל. גדי סוכניק, תודה רבה לך. חיים, דיברנו בהתחלה, בברכה של אהוד אולמרט, על הכישורים, לפחות ההיסטוריים שלך בכדורגל, ועל האהבה שלך למשחק הזה, וגם בתקופה שכבר היית מר טלוויזיה, וכבר הגשת את מבט, אפילו הרבה שנים, לדעתי, מה שנראה עכשיו זה משנת 1985, אתה במשחק כדורגל די חשוב של נבחרת הטלוויזיה מול נבחרת הכנסת, מבקיע את גול השוויון. כן, תראה, אולמרט... אתה עדיין משחק כדורגל? תקשיב, זה תקשיב טוב. אולמרט השמיץ אותי על לא עוול בכפי. אני הייתי שחקן בליגה הראשונה בכדורגל. היום קוראים לזה ליגת העל. ואני הייתי שחקן בהפועל ירושלים, ואנחנו הבסנו את ביתר ירושלים. אני זוכר משחק אחד ששיחקתי מגן, ודווקא מגן ימני, לא מגן שמאלי, ואני שמרתי על החלוץ האגדי, סימון אלפסי. הוא לא נגע בכדור כל המשחק. אז שאדון אולמרט לא יקחש. ידעתי שנושא הכדורגל לא יהיה קל. טוב, היה לך חסון כאן, אם יהיה תגובה מראש הממשלה במהלך המשדר, אנחנו נשמח להביא אותה. אבל כאמור הייתי שחקן אינטליגנטי. לא רצתי סתם. אבל הייתי שחקן, ואחר כך כמובן, נגד הכנסת, במגרש ביתי כזה, מגרש כדורסל. בוא נראה את זה. הנה הדברים בעצמם. אבל נראה. יד בכדור עונשין לטלוויזיה. צנוע. תראה, צנוע במיוחד לא הייתי, כן? איילה, אולי לכבודו של חיים,
אנחנו נחדש את נבחרת הכדורגל של הרשות. מה את אומרת? הייתי הולכת על כדורסל. על כדורסל דווקא? כן, כדורסל נשים. בטח לא על טניס, אחרי מה שראינו השבוע. חיים, כולם דיברו כאן על הפן המקצועי, אז קודם כל תרשה לי מילה אישית. כמי שעובדת איתך מאז שנת 93, אנחנו לא ייסדנו ביחד את הטלוויזיה. אני מאוד עצובה היום. לפתוח את המיקרופון, ערוץ אחד, לפתוח את המיקרופון. נפתח. אז אני אחזור למען הצופים שלנו. אני מאוד עצובה היום. אני מרגישה שמסתיים פרק מאוד משמעותי בטלוויזיה שלנו, בערוץ הראשון. איך אמר קלימנסו? לכולם יש מחליפים. אבל גם לך יהיו מחליפים. אבל זה לא יהיה אותו דבר. מעבר למקצוענות שלך, בלתי רגילה, ענייניות והומור תמיד, תמיד, תמיד. קודם כל זה התענוג, ביחד, לפני השידור. אם היינו יכולים להביא רבע ממה שאנחנו מדברים עליו מאחורי הקלעים. זה הזמן להביא את הרבע הזה, אל השידור עצמו. בהחלט זה היה עושה חסד עם הרייטינג. ואני אגיד משהו גם אישי בקשר לערוץ אחד, בהקשר שלך. אני מאוד אוהבת את המראה הכבד והטיפה המיושן, עם כל הרצינות שלו, בלי הלוק המתוחכם וההייפ, עם הרבה חדשות והרבה רצינות והרבה עומק, שלפעמים מתפקששים כשהמיקרופון לא נפתח וכאלה. וזהו, אתה מאוד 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 תחסר לי באופן אישי, ולנו, אתה יכול להסתכל אחורה על פרק מפואר שעשית, וגם להסתכל קדימה, כי אני מכירה את האנרגיות שלך, ואת החריצות שלך, ואת האמביציה שלך, ובהחלט אתה לא תשב בבית ותשלב ידיים. אז הרבה אהבה, חיים, בהחלט תחסר. איזה יופי. חיים, אנחנו מכירים את איילה הרבה שנים, אני מוכרח להגיד, אני אף פעם לא ראיתי אותך מתרגשת ככה. אני נסחף, איילה. קצת יותר התרגשתי. לא, אז לא היינו, ולא שמענו. אבל אני בהחלט נרגשת, וזה עצוב לי, ואני חושבת שחיים יודע את זה. זה היה נורא יפה ונורא מרגש. תודה רבה, איילה חסון. תודה רבה, איילה. איילה היא אחד מעמודי התווך של מערכת החדשות, שהיא מעמודי התווך של הטלוויזיה, שלא יהיה ספק. מזה שנים, לא יעזור פה שום דבר. אם אתה מצייר פירמידה, היא נשענת על האקטואליה, על החדשות, והאיילה היא אחד מעמודי התווך. יחד עם כתבים שונים שנמצאים כאן, לא נמנה שמות כדי לא לפגוע באחרים. ותראה, היכולת שלה לדבר אמת ברגע רגיש, כמו הרגע הזה שהיא אמרה, אני עצובה. אני מכבד את זה, ואני אהבתי לשמוע את זה. טוב, גם בית משפט אמר שהיא דיברה אמת. שחזרנו הערב את פרשת ברון חברון בתוכנית, כך היה, ממש חזרנו אותה. לא נמנה את כל הסקופים, כמה יש לך? אחד מהם רק. 20, 30, פרסטים וסקופים, כל מיני. אולי נשמע עוד איזה סקופ שלא שמענו ממקור שאף פעם לא יצאנו לשוחח איתו, בטח לא במסגרת הזו, עם יוספה יבין. ערב טוב, יוספה. ערב טוב. איך זה להיות אשתו של מר טלוויזיה? אני תמיד רציתי לשאול אותך את השאלה הזאת. תמיד רצית להיות אשתו של אני לא יודעת אם הוא אמר לך, אבל כשהתחתנו עדיין לא היה מר טלוויזיה, הוא היה מר רדיו. הוא נעשה מר טלוויזיה שנה אחרי הנישואים שלנו. ואני יכולה לסכם את זה, הוא חבר נהדר, הוא מפרגן, הוא תומך, הוא ידיד. הוא החבר הכי טוב שלי. 40 שנה. יש יום נישואין אחד. אבל ברשותך, אני רוצה לספר על חיים, שדיברתם עליו שהוא כזה יקה וקפדן בנושא זמנים, ונורא אחראי, אז אני רוצה לספר סיפור קטן על חיים ואחד מילדיו. זה היה בתחילת שנות ה-90, חיים נשלח להיות כתב בבון. אני לא הצטרפתי אליו מאחר ומיכאל ויונתן, ילדינו הגדולים, היו בצבא. אז אני נשארתי בארץ וחיים נסע לבד לבון. הגיע החופש הגדול, ובננו בן ה-13, חגי, יצא אל אבא לבלות איתו את החופש הגדול. אבא קיבל אותו בשמחה רבה,
ובבוקר, כשהם קמו, שמעתם שחיים חרוץ, אמר, חגי, היום אני רוצה לצלם כתבה על הניאו-נאצים שנפגשים באיזשהו מקום, באיזושהי עיירה, ולחיים, ומה דעתך שאני אביא אותך לפארק גדול בפרברי בון, ושם אתה תישאר מהבוקר עד שיסגרו ב5 את הפארק, ואני אבוא לאסוף אותך באחת מהיציאות של ההייווי. חגי אמר, מצוין, תוכנית נהדרת, נפרדו, חיים לקח אותו לפארק, שם אותו שם, ואני לקראת שעות הערב מקבלת טלפון, שיחה בינלאומית, את מוכנה לקבל קולקט מחגי? אמרתי, כן. חגי אומר לי, אמא, תשמעי, אני אמצא על ההייווי באיזה אקזיט, כך וכך, ואני רוצה לדעת מה שם המלון שאני נמצא בו עם אבא בבון, כי אבא לא בא לקחת אותי. מה אתה מתכוון לעשות, אני אומרת לו? הוא אומר לי, אני אעצור מונית בדרך ואני אסע למלון. אמרתי לו, מצוין. כעבור כשעה, טלפון מבועל מחיים, שנפל לו העיפרון, שעה לאחר מכן, והוא נזכר פתאום שהילד נמצא על ההייווי. וכמובן שהוא שם את פעמיו במהירות רבה לאסוף את הילד לארוחת סולחה בבית המלון. כן, ליבי היה במכנסיים, כי אני פחדתי הוא היה ילד בן 13, עכשיו הוא סטודנט בשנה השישית רפואה בבאר שבע, חגי, אבל אז הוא היה ילד קטן. חגי בחולצה אדומה? כן, אתה חייב לראיין פה את הילדים שלי. לא לכל אחד יש מה להגיד. ליבי היה במכנסיים אז. נגמר בסוף בטוב. תשמע, אמרת לי לפני חצי שנה בכנס ראש פינה, שאתה די נהנה מהחגיגה הזאת, חגיגת הסיום הזאת, שנמשכת ונמשכת ונמשכת. אני כבר לא. זהו. כי זה נגמר. כי זה נגמר. מילה אחרונה הערב הזה היא שלך, חיים. תראו, אני קודם כל עוזב את מבט, אבל אני לא עוזב את הערוץ הראשון, ואני יוצא עכשיו לאיזו חופשה כדי לחשב את דרכי בעתיד. יבואו במקומי מחליפים, יהיה משהו אחר. אני לא יודע אם יהיה יותר טוב, יהיה יותר גרוע, יבואו מחליפים. יש המון עבודה לעשות. יש את הרפורמה שעובדים עליה. זה יהיה כואב, אבל לא רק כואב. זה גם יהיה טוב. אני חושב שיש משימת ענק בפני כל הציבור הקדוש הזה. ואני לא אומר את המילה קדוש כל יום. להציל את השידור הציבורי. זה לא פשוט היום. יש שידורים מסחריים. כל אחד יכול לקלוט היום 100 ערוצים לפחות. בכל הרשת. כל אחד מחפש את הצחוקים, כל אחד מחפש את התענוגות, ולכן המשימה לקיים ערוץ רציני, לשפר את הערוץ הזה, היא משימה עליונה. עלו והצליחו. תודה רבה לך, חיים. תודה רבה למשפחה ולכל החברים שבאו והיו איתנו כאן בערב המאוד מאוד מאוד הכי מיוחד הזה. בהצלחה ב40 השנה הבאות. להתראות ותודה, חיים. תודה רבה לכם בבית שהייתם איתנו בערב הזה. להתראות. Hello, Sharon.